אנחנו ממשיכים בתשובות לטענות של היהודים המשיחיים, והפעם על טענת ועשית ככל אשר ירוך. בדקה 7:53 איתן אומר בסרטון תגובה למה שעשינו. אפרים כחלון מצטט את הככל אשר ירוך המפורסם, וטוען שהפסוק מהווה הוכחה מוחצת לקיומה של התורה שבעל פה. הטיעון שלו בעצם הולך ככה: אם תורה שבעל פה קיימת, אז זה בהכרח אומר שלשופטים יש סמכות לשפוט. יש פה קשר לוגי מסוג אישור הסוגר. זאת אומרת שנכונות הטענה הפותחת קיומן של הוראות נסתרות בעל פה משתמעת מהנכונות של הסוגר: לשופטים יש סמכות לשפוט. במילים אחרות, כחלון מניח שגם לשופט ניתנה סמכות לשפוט, בהכרח ניתנו לו הוראות בעל פה אשר עליהם הוא מסתמך, וכפי שתכף נראה, זוהי הנחה ללא שום הצדקה, לא לוגית ולא טקסטואלית. עד כאן דברי איתן. ולצערי, אני רואה שלא רק שחסרים לו בהבנה המינימלית בדו-שיח בין אדם לחברו, הבנת הנשמע של ילד בכיתה א', גם זה אין. מעולם לא אמרתי שעצם הקיום שיש שופט זה בעצם הוכחה לתורה שבעל פה, אלא בדיוק הפוך. הסברנו ואמרנו שמזה שהתורה באה ואומרת לך ככל אשר יורוך ועשית ככל אשר יורוך, והתורה לא מסתמכת על זה שתפתח חומש לבד. למה? אתה לא יודע לקרוא? מה? יש לך בעיה של הבנת הנקרא או הנשמע? אתה לא יכול לקרוא לבד? למה צריך ללכת ולבוא ולשאול ולעשות ככל אשר יורוך? בשביל מה? אני לא יכול לבד? אלא בוודאי שיש משהו שהשופטים יכולים להורות לך ממה שזה לא כתוב. לא כתוב הכל. ותכף אנחנו נראה ונמשיך. תשובה למה שמוטי אומר. מוטי בדקה 8:46 ממשיך את הטענה של איתן. אומר, ראשית, כחלון מבצע שני כשלים לוגיים, של ערפול ושל עסקת חבילה. שהרי בשום מקום בפסוק לא מדובר על רבנים וגם לא על תלמידי חכמים. הטקסט בכלל מתייחס לסמכות הכהנים והלווים, אבל כחלון דחף רבנים ותלמידי חכמים לטקסט בכוח, בתקווה שאף אחד לא ישים לב. עכשיו שימו לב להקשר של הפסוק מתוך סוף הפרק הקודם. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך ושפטו את העם משפט צדק. למה שופטים, כהנים ולוויים כן, אבל רבנים ותלמידי ישיבה לא? באותה תקופה, אלוקים יצר רשות מחוקקת כדי להמציא מנגנוני הגנה, סדר ומשפט עבור עם שזה עתה נוצר, ולכן הפרשה מדגישה שופטים ושוטרים ואת החובה שלהם לשמור על צדק, והכהנים והלוויים על פי התנ"ך היו השופטים והשוטרים. עד כאן דברי מוטי. שימו לב איזה ערפול ואיזה כשלים לוגיים של אפילו לא להבין מה זה כשל לוגי. בשעה שהוא בא ואומר את כל מה שהוא אמר, את כל המלל, זה ככל הנראה או התעלמות מכוונת או סילוף מכוון או שקר או דמיון או לא יודע מה. כי אם אנחנו נקרא לכם את הפסוקים, תראו שאי אפשר לבוא ולומר שהשופטים הם בסך הכל עזרה לעם שנוצר זה עתה, רק רשות מחוקקת ככה ארטילאית כזאת. ואם אנחנו נקרא את הפסוקים בספר דברים בפרק י' ז' פסוקים י' ח' עד י' ג', כי פלמים חד דבר, שימו לב, למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין ובנגע לנגע, דברי ריבות בשעריך, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם ודרשת, והגידו לך את דבר המשפט. שימו לב, כהנים, לוויים או אל השופט. שמתם לב? לא רק כהנים ולוויים, אבל זה בעזרת השם נעשה שיעור נפרד. הוכחה מתוך הפסוקים שלא רק הכהנים והלוויים הם המחליטים כטעותם של היהודים המשיחיים, שמוכנים לקבל כהנים ולוויים אבל לא רבנים ותלמידי ישיבה, וזו הטעות המוחצת שמתוך הפסוקים נסתרת. כמו שלמשל פה כתוב או אל השופט, ודרשת והגידו לך את דבר המשפט ועשית על פי הדבר אשר הגידו לך מן המקום ההוא אשר יבחר השם, ושמרת לעשות ככל אשר הרוך על פי התורה אשר הרוך ועל המשפט אשר אמרו לך תעשה, לא תסור מן הדבר אשר הגידו לך ימין ושמאל. ועכשיו שימו לב, תקשיבו טוב, אומר הכתוב, והאיש אשר יעשה בזדון לבלתי שמו אל הכהן העומד לשרת את שם אלוקיך או אל השופט, ומת האיש ההוא וביארת הרע מישראל וכל העם ישמעו ויראו ולא יזידון עוד. בואו נחשוב רגע, האם זה הגיוני לבוא ולחייב ציווי של מוות על אדם שלא שומע לשופט?
לא כמו שאנחנו נראה תכף מה שאנסטסיה באה ורוצה לומר, ששופט שוקל לפי שיקול דעתו. רגע, בגלל שיקול דעת של שופט, בגלל ניסיון החיים שלו, אתה יכול לבוא לחייב אותי מוות רק על זה שלא שמעתי לך. לא על עוון של רציחה, לא על עוון של אונס, לא על עוון של גניבה אפילו. מה פתאום תורת ישראל נהייתה עכשיו יותר מחמירה מהאסלאם? רק לא לשמוע בקול השופט כבר זהו. מה, בגלל שאתה אמרת מי אתה בכלל? אם לא, שהציווי לשמוע בקול השופט זה ציווי אלוקי. וזה מה שחז"ל אומרים במסכת עורבין דף כ"א עמוד ב', כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה, לא פחות. וזה רצון השם, ואלוקים בא ועצר את האפשרות מלעשות את מה שאיתן, מוטי, אנסטסיה וכל החבר'ה האלה עושים, לזלזל בחכמי ישראל, כי כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה. ואם אנחנו נשים לב, הטענה הנוספת של היהודים המשיחים כל הזמן היא הרבנים באים ואומרים כל מיני דברים כדי לשלוט עליכם. איזה רבנים? הרבנים לא מתקנים שום תקנות היום. אין כוח היום לתקן תקנות. הכל מזמן חז"ל לפני כ-2,000 שנה. מה חז"ל לפני 2,000 שנה רצו לשלוט עליכם היום? יש היגיון בדברים. אני לא יודע בכלל איך אפשר לעשות איתם דו-שיח אינטלקטואלי בשעה שכל פעם הם מוכיחים את הבורות שלהם, את הטיפשות שלהם, ושוב פעם בדקה 10 ו-14 אנסטסיה מוכיחה את בורותה ואומרת גם בימינו, אם מישהו גנב לך את האוטו, אתה לא פונה לרבנים. אין להם שום סמכות שיפוטית. אתה פונה למשטרה ולבית המשפט, וזה שיש לשופטים בבתי משפט סמכות לפסוק, לדוגמה לחייב אותי להחזיר כסף שגנבתי, לא קשור לכך שאלוקים לכאורה העניק לאותו שופט הלכה שהיא תורה שבעל פה, שעל פיה הוא שופט, וככה היא ממשיכה לבלבל את המוח, ואומרת שהשופט, על פי ניסיון החיים שלו, ושוב פעם זה ברור תאורה בכל הציווי האלוקי, לשמוע לחז"ל, לשמוע לשופט אשר יהיה בימים ההם. כי על חוסר שמיעה לאדם מסוים בגלל הדעה שלו לא ייתכן שיהיה חיוב מוות. שוב פעם, הוכחתם את בורותכם באופן מקסימלי שאפילו את הפסוקים אתם לא יודעים לקרוא.